אוקיי. אחרונים אתם איתנו, תיזהרו בבקשה, תיזהרו. לא, אל תפתחו, בכוונה, אל תפתחו את הצד השני בגלל גדר התיל שם. ראיתי את זה, והחלטתי לא לקרוא. תראו, אז בית מרחץ אתם כבר אלופים בבתי מרחץ, נכון? ראיתם בבית שאן את אחד מבתי המרחץ היפים שיש, אני לא... The bathhouse at Emmaus or Hamat.